אני דידי. חברים שואלים אותי, תגיד דידי, איך אתה קונה ספה באינטרנט בלי לגעת ולמשש? התשובה פשוטה, נכנסתי לצ'יינה ביי וקניתי ספה במחיר פצצה ישירות מסין. נוח, חבל על הזמן. מהפכת הריהוט של צ'יינה ביי, ריהוט ביבוא ישיר במחיר ישיר, ובנוסף, הלוואה מכאן עד 20,000 שקלים באישור מיידי. צ'יינה ביי! תגידו ביי ביי למחירים בארץ. צ'יינה ביי! בשיתוף ננה 10.